היי, ברוכים הבאים והשבים. חזרתי קצת באיחור, אבל אני פה, והיום, כמובטח, אנחנו נצייר את הג'וקר. אז בואו נתחיל. וכמו תמיד אני מתחיל עם הצורה של הראש, אבל בגלל שאחד המאפיינים הכי בולטים אצל הג'וקר זה הפה עם החיוך הגדול, אז כבר עכשיו אני אדאג שיש לי מקום בשביל פה גדול וחיוך גדול, ואני אתאים את הצורה של הראש אפילו בשביל הפה הזה. כמו תמיד עם צוואר וכתפיים. עכשיו אני יכול למקם את העיניים. את הגבות, ופה אפשר לראות ששיניתי קצת את אחת הגבות כדי לתת לו מראה אסימטרי, שלדעתי קצת יותר יתאים לג'וקר, ואתם תראו אחרי זה איך זה ישפיע על המראה שלו. אף קצת ארוך יותר ממה שאנחנו רגילים, וכמובן הפה הגדול עם השיניים. ושימו לב שבתור התחלה אני פשוט מגדיר את הצורה הכללית של השיער. לפני שאני נכנס עכשיו לקבוצות שיער ולשיערות בודדות, קודם כל שתהיה לי צורה כללית לעבוד בתוכה, זה מאוד יעזור לנו אחר כך. ובאשר ללבוש, הוא לובש חליפה, וחשוב לנו בעצם להתייחס לחלקים השונים של החליפה כדי שנוכל לצייר את זה. אז יש לו ז'קט, יש לו חולצה עם צווארון מתחת לז'קט, עם עניבה כלשהי, זה יכול להיות עניבה רגילה או עניבת פרפר, אני אעשה פרפר במקרה הזה, ואני אוסיף לו גם פרח בכיס של הז'קט. אז פשוט לקחת את הזמן ולצייר את המרכיבים השונים של החליפה. וזהו, יש לי פחות או יותר צורה של הג'וקר. אם הצלחתם לעשות כזה דבר, השאר צריך להיות הרבה יותר קל, זה פשוט עניין של הוספת פרטים. ואני מתחיל עם השיער, יש לי צורה כללית, אבל כמובן שאני יכול פה ושם לזרוק שוונצים לכל מיני כיוונים, פה כמה שערות בולטות, שם כמה שערות בולטות, כדי שזה יראה יותר כמו שיער ולא איזו קסדה מפלסטיק. לגבי העיניים, אחד הדברים שאני חושב שמוסיפים למראה המטורלל שלו, זה קצת יותר קמטים סביב העיניים, בתור מישהו שמחייך הרבה וצוחק הרבה, זה משהו שבהחלט יכול לקרות. ועוד דבר מאפיין שאני די אוהב לעשות במקרה של הג'וקר, זה לתת לו קשתית ואישונים קטנים בתוך העיניים, עם הרבה לבן מסביב. מי שרוצה יכול להוסיף גם נימים, שאלו ורידים קטנים שמופיעים בעיניים. כאמור, שיניים גדולות. אני בעצם לוקח את הצורות הכלליות שעשיתי קודם ומחלק אותן לשיניים. אז אתם יכולים לראות את המקומות שבהם אפשר לראות קצת את החניכיים בין השיניים. ולסיום החליפה, ותזכרו שאתם יכולים להוסיף איזה פרטים שאתם רוצים. פרטים זה יכול להוסיף הרבה לציור בסופו של דבר, זה יכול להיות פסים, זה יכול להיות נקודות, זה יכול להיות מה שעלה על דעתכם, זה יכול להיות גם צללים. אז קחו את הזמן ותהנו מהתהליך. וזהו, יש לנו איור של הג'וקר. אני מקווה שגם אתם ניסיתם לצייר, ואני אשמח מאוד לדעת איך הלך לכם. וכמובן, אם אהבתם את הסרטון, אז בבקשה, בבקשה לשתף, כדי שעוד אנשים יוכלו לנסות. בשבוע הבא נצייר משהו של מארוול. אז בינתיים, כמו תמיד, אתם מוזמנים לעשות מנוי לערוץ כאן,
כדי שלא תפספסו את הסרטון הבא. ביי.